מרגיש שאני יושב בתוך חללית עם כל הציוד הזה. אתה יושב בתוך חללית עם כל הציוד. הזה. זה כאילו, כן, אנחנו בדיימנשן אחר. עוד מעט תהיה לך הזדמנות רגע לשמוע פה איזה שיר. אני יותר מאשמח, אבל לפני זה אני רוצה להגיד שנעמה מדווחת על עומס באיילון. ואז ניכנס. אז שלום לכולם, וברוכים הבאים לפודקאסט יוצרים שפע. כן, אנחנו הולכים לדבר על כסף. הדבר הזה שלנו כעוסקים באומנות, לא כל כך נוח להתעסק בו. האורח שלי להיום הוא ניב קייקוב, חבר, מוזיקאי ויזם, יזם נדל"ן. אני שמח שאתם כאן איתנו היום לפרק מיוחד ומעורר השראה. אז אם אתם מוזיקאים שמחפשים דרכים לשפר את ההתנהלות הכלכלית והיחסים שלכם עם כסף, או פשוט מחפשים השראה לשינוי חיובי בחיים, הפרק הזה הוא בדיוק בשבילכם. יאללה, בואו נתחיל. אני אשמח לדבר על זה כי זה זה נקודה שמאוד כואבת להרבה מוזיקאים שהם במשבר זהות כזה. מי אני מה אני אני כן מוזיקאי אני לא מוזיקאי אם אני לא עושה מוזיקה באותו רגע האם זה הופך אותי לפחות מוזיקאי. כאילו זה נקודה מאוד. אני בטוח שזה דברים שעברו לך בראש. בטח שאתה גם עובר לי בראש. נותן להם את הדעת. אבל הנה הגיעה ברכה הנה עוד. מגיעים דברים הזדמנויות כאלה מגיעות אתה מבין אתה צריך פשוט להיות בתנועה אבל. אני חושב שה... הנקודות המרכזיות זה שבסופו של דבר בן אדם צריך להבין, רגע, אני צריך לדאוג לעצמי. כאילו, אם אין לי שקט נפשי בראש, אם אין לי יכולת לתמוך במשפחה שלי כמו שצריך. אז כאילו, מה אני עושה? השאלה איפה הנקודה שהבן אדם מגיע לתובנה הזאת, האם הוא צריך להיתקל לתמ... במשבר, בקיר בשביל להבין את זה, זה או ש... או שמבחירה מושכלת ולהבין פשוט שהוא צריך לעשות את זה כי כדאי לו לא לעשות את זה כדאי לו לא לדאוג לעתיד שלו. אני פגשתי את זה בעקבות אתה יודע בגיל יחסית מאוחר בגיל 48-9 כן. מתוך, מתוך איזה. סוג של משבר כל כלכלי, קניית דירה, מכירת דירה, טעות בחוזה גרמה לנו לאיזה הפסד והבנו שאנחנו צריכים להתנהל כלכלית אחרת, זה פתאום הייתי צריך להסתכל יותר בחשבון בנק ולהבין ולעשות שינויים כי אתה עובד והכסף נכנס. הכל בסדר כביכול מבחינת עבודה, אבל פתאום אתה מרגיש שיש לך עוד לשלם עוד חובות עוד זה ואתה אומר אני יכול לייצר יותר כסף אפילו בעזרת מה שכבר יש, בעזרת מה שכבר נכנס. אני אלך על זה בשאלה... הנה אתה אומר האם אני צריך שיקרה משבר או האם אני יכול לעשות את זה מראש? הבעיה המרכזית היא שרובנו כולל אותי יוצאים ממשבר. החוכמה היא לדעת לצאת ממשבר ולזהות שיש, שיש במשברים האלה הזדמנויות. בדיוק. ואם אתה, איך איינשטיין אומר? If, if you're doing the same thing over and over again, expecting different results, it means you crazy, right? אתה, אתה עושה את אותו דבר, אותה פעולה, אותו, ואתה מצפה לתוצאה שונה, אז אתה משוגע. אבל ככה רוב האנשים חיים. זאת אומרת, לא עושים רגע אחד קאט להבין שנייה. אולי מה שאני עושה לא עובד, אולי זה לא... זה לא הפתרון, אולי זה לא הדרך, אולי יש דרך אחרת. <אח> אני יכול להגיד לך שאני אחרי, אחרי הקורונה והשבעה באוקטובר, אמרתי, רגע, אני, אתה יודע, פתאום יש ירידה ב, בסשנים, ודברים משתנים וזה, ואז אתה אומר לעצמך, רגע, יש פה, יש פה, יש פה, יש פה משבר, יש פה משהו שונה. <coughs> אז אם עכשיו אני צולל למשבר ואני אומר לעצמי, וואי, איזה באסה, יהיה קשה וזה, מה עכשיו? אז או שאתה נלחץ מזה, או שאתה אומר לעצמך, מה שאני אמרתי לעצמי, לא, זה דווקא הזדמנות להכין, לסלול את הדרך, לצאת מהמשבר, ללמוד כל מיני דברים שיעזרו לקדם את העסק, אם זה מכירות, אם זה לדעת להמציא עוד מוצרים, עוד לתת עוד שירותים שונים, לפתח את העסק. לקראת, לקראת התפתחות. אבל זה, זה ההבדל המשמעותי בין יזם למישהו שחושב קדימה ושוב מסיק מסקנות ונוקט צעדים כדי לשפר את העתיד שלו ושל המשפחה, לבין אלה שמוצאים בעיה לכל פתרון. אלה שיגידו לך, לא, יש מלחמה. קשה, עכשיו כן. החגים, כן. אף אחד לא מדבר. השוק על הפנים, השוק קשה, השוק לא, אתה קשה. אתה תהיה יצירתי, אתה תחשוב מחוץ לקופסה. אם אתה לא מצליח בישראל ועכשיו אין לך... שוק פה, יש שוק בינלאומי. מה דעתך להרחיב אופקים? מה דעתך לפתוח שווקים חדשים? אולי אתה יכול להמציא מוצר, פתרון, קורס, חוג, לעשות גיגים שלא חשבת שתעשה, אבל יש לך משפחה לתמוך בה. למשל, לקחת את המומחיות שלך ולעשות ממנה קורס, או ללמד אותה. יש, מיליון, לעשות דרכים, דרכים, יש מיליון, מיליון דרכים. העניין מיליון. זה לא האיך, העניין זה האם אתה עושה או לא עושה. That's it, זה כאילו, ההחלטה של לעשות, בין לעשות ללא לעשות היא מאוד פשוטה. אבל שוב, 99, לא יודע, פסיק 9 אחוז, אין לי באמת מספר אמפירי אמיתי להגיד, אבל נראה לי שרוב האוכלוסייה פשוט לא נוקטת באמצעים. וזה... חפשים פתרונות קלים, ולא באמת מוכנים לשים את האנרגיה ואת העבודה שנדרשת כדי באמת להמציא את עצמך מחדש, או להגיע לאיזשהו פתרון יצירתי, ובאמת לקחת את החיים שלך לספירה אחרת. וזה בדיוק מה שאני רוצה לשנות, בעיקר אצל מוזיקאים. אנחנו מתרכזים כרגע בנישה הזאת, כי אני יודע שהמוזיקאים קשה להם. להתייחס לכסף בצורה, בצורה קלה, זאת אומרת תמיד, תמיד העניין של כסף קשה להם, זאת mm אומרת, -hmm. גם אני בתור בן אדם שמתעסק במוזיקה, תמיד היחס שלי לכסף היה שלילי, גם קשה לי לדבר עם הלקוחות שלי על כסף, גם בתודעה הכסף כאילו מלכלך את האומנות. זה, זה, זה ככה היה אצלי, אתה יודע, וככה אני רואה אנשים מסביבי, אנשים שמתעסקים... כן, זה איזושהי אמונה, אתה יודע, כן. זה, זה אמונה שאין לה אחיזה במציאות. שאני רוצה לפרק אותה. אני רוצה אז ל... אני יכול לתת לך כמה דוגמאות מהחיים שלי, דווקא שקשורים למוזיקה וביזנס, שהפסקתי להאמין באמונה הזאת. דברים שאתה לא... אתן לך דוגמה. כש, בערך עד הקורונה, משהו כמו שמונה שנים, הייתה לי עם שותף שלי עם אורי קליינמן. שהוא מוזיקאי אדיר, בסיסט, מפיק מוזיקלי, חבר מאוד מאוד טוב שלי. היה לנו עסק של, שנקרא כפיים, והיינו להקת אירועים, להקת קאברים ישראלית, וההתמחות שלנו הייתה בעבודה מול קהילות יהודיות וישראליות בארצות הברית. בשיא שלנו היו שלושה הרכבים שרצו במקביל. אני הייתי ביוסטון בהופעה, במקביל רצה הופעה ב-LA והופעה בשיקגו, ככה בימי עצמאות וזה, היינו מופיעים בכל... בכל הקהילות uh, היהודיות. וכשהתחלנו, <coughs> פחדתי מהצל של עצמי, אני כאילו הייתי זה שאחראי על ה... להביא, כאילו לסגור את החוזים וזה. וכשהתחלנו, לפני שזה באמת, uh, נפל לי האסימון שרגע, אני לא, אני לא, הם לא עושים לי טובה שהם סוחרים אותי. אני מביא מוצר מעולה, עם מוזיקאים מדהימים, ו... ואם לא אני, אז אין להם הרבה אלטרנטיבות. כאילו, אלטרנטיבות שהיו פשוט לא טובות בעיניי. אוקיי? Okay? כל הכבוד למוזיקאים אחרים. Mm -hmm. אבל זה יאמר לזכותו של אורי, שמיד להקה, חבל על הזמן. הביא מוזיקאים כאילו באמת טופ מוזיציונשיפ. חבל על הזמן. אנחנו נשמענו פאקינג uh, מדהים. ומדי פעם גם הם מצטרפים לנגנים, אשר, אשר פדי הופיע איתנו כאילו מלא, מלא פעמים. באמת, טופ מוזיציונס. ובהתחלה כאילו התנצלתי. מה אני אקח איזה? לא, אני אקח... התחלתי לתמחר לאנשים. לא, אנחנו לוקחים 500 דולר לנגן להופעה, וכאילו אנחנו, אנחנו שישה, וכאילו, אתה יודע, כזה מת... באיזשהו שלב אמרתי, רגע אחד, בנינו פה משהו פגז. על מה אני מתנצל? בדיוק, ולא רק שאני מתנצל, התחלתי לעשות סקר, התקשרתי ללהקות אחרות, להקות מקומיות, אמריקאיות. אם היו מזמינים להקה כזאתי לבוא לעשות שם במחוז הווה נגילה כאלה, כמו שהרבה להקות אמריקאיות עושות לך. כן? כל מיני חבר'ה שחורים עומדים שרים רהבה נגיל אהבה, נוראי. פאקינג לוקחים 12 אלף דולר 15 אלף דולר לגיג ואני כאילו מה? מה אני what מתנצל? תורמת, כן. מה זכרה? זה החרא הזה שאני מתנצל מסביר ללקוח כמה אני לוקח משלם לכל נגן וזה fuck that shit. <coughs> והתחלתי לתמחר 12 אלף 15 אלף וזה מה שאנחנו לוקחים. that's it. כאילו מה? מה העניינים? אני בעל עסק או שאני כאילו באתי לבזבז את הזמן? וזה עבד. פאק יא, היינו מפוצצים, היה לנו כאילו ימי עצמאות מדהימים, שאתה יודע, היה לי פתאום 12-15 הופעות בחודש. סודלי, אתה יורד לברות. מדהים. that's the shit. כאילו, זהו, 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 הגישה של להסתכל קדימה ומגיע לי ולמה לא. כן, אבל שוב, מאיפה זה הגיע? גם מאיזשהו משבר, אתה מבין? כאילו, אני מוצא את עצמי בניו יורק, נסעתי להגשים את החלום האמריקאי. ואתה מוצא את עצמך שם כאילו פאקינג אתה יודע בגיל 35 עשיתי בייביסיטרים. כאילו כשעברתי לניו יורק. זה מה שעשיתי בשנה הראשונה עד שקיבלתי גרינקארד. עשיתי בייביסיטרים, לימדתי עברית, לימדתי גיטרה, כאילו כל מה שיכולתי לשים את היד. אתה יודע מתוך רצון להקשיב את החלום האמריקאי, אני לא אני אבוא אני אעשה מוזיקה וזה אבל. אתה יודע תמונה הראשונה שלי בניו יורק הייתה שהצטלמתי סלפי עם מדיסון סקוויר גרנר. כן. אז עמדתי שמה והצטלמתי וזה ומא� <laughs> That's where I want to be, כאן אני רוצה, אתה יודע, וראיתי שם הופעה של בילי ג'ואל גם, איזה כמה שנים לפני שעברתי. דמיינת دמיינ, את, את המקום שאתה רוצה להיות? מניפסטינג לחלוטין, כן. אבל, אבל, ואתה יודע, ברוך השם, שנה אחרי זה הופעתי במדיסון סקוויר גארדן, אה, במדרכה ממול, עשיתי בסקין עד שיגירשו אותי, סתם. <laughs> <laughs> זה לא הלך בכלל לכיוונים שרציתי. אתה פאקינג עובר לניו יורק ואתה בפנטזיה שאני הולך להיות, אתה יודע, להקשים, לעשות וזה. אבל לקח לי שנה להבין שאני לא אוהב להיות broke ass musician, כאילו אין בזה שום דבר סקסי, לגור בניו יורק ולהיות מרושש ולחשוב כל היום איך אני משלם שכר דירה, כאילו אמרתי לא יכול להיות שזה החיים שלי, כאילו לא יכול להיות שבשביל זה עזבתי את המשפחה, את החברים, את הסביבה שלי כדי לבוא לפה ופאקינג לעשות בייביסיטרים ולנסות לסגור את החודש, זה לא יכול להיות. וכאילו זה התהליך אתה יודע עכשיו גם הלהקה הגיעה אחרי זה וגם הקפיצה עם הלהקה הגיעה אחרי זה אבל ההתבשלות ב... מגיע לי לא מגיע לי בדיוק בשיחה הזאת שאיתה ש... ש... התחלנו אני מוזיקאי איך מוזיקאי יכול לעשות משהו אחר שלא קשור למוזיקה אני בוגד במוזיקליות שלי אני בוגד באומנות שלי אני בוגד בזה אין לך מה לאכול הלו מה אתה מבלבל את המוח כאילו אין לך מה לאכול אין לך איך לשלם שכר דירה מה זה משנה עכשיו. כן מוזיקה, לא מוזיקה, אז תהליך, אתה יודע. אתה אומר, אני רוצה לתקן את המצב שלי, להרגיש טוב וליצור משם, לא ממקום של... ממקום ש של... בדיוק. ש של אין לי מה לאכול, אני רוצה, אני רוצה להרגיש טוב וליצור. כן. זה מה שאני רוצה בחיים שלי. <coughs> אני רוצה שפע. שפע בשבילי, שפע בשביל המשפחה שלי, הסובבים אותי, שפע לכולם, ויש מספיק. ואת השפע הזה אני גם... מרגיש שככל שאני מצליח לייצר יותר, אני מרגיש שזה משפיע על הסביבה המיידית שלי. עזוב את אשתי, <coughs> את אשתי מירב ואת הילדים, שכמובן אנחנו כולנו נהנים מזה, אבל הם, גם האנשים שאני מסתובב איתם, זה פשוט אנשים שהם חושבים ככה. חברים אגב ישנים שאני מרגיש שנשארו באותו מקום, אין לי שיח איתם היום. כאילו לצערי אבל אין לי יותר שיח איתם וזה לא קשור לכסף בכלל כסף זה התוצר המשני של הפעילות שלי זה קשור זה קשור לתודעה רק תודעה. תודה שאתה רוצה להקיף את עצמך באנשים שהם שנותנים לך השראה ללכת קדימה או ושמדברים אתך את אותה אותה שפה של רצון להרגיש טוב ולהתקדם. כן. להיות בטוב. חד משמעית. אני לא אני לא גם פעם התנצלתי נורא על זה כאילו. הרגשתי לא נעים. למה? כי התקדמתי ו... וזה, ופתאום אתה מדבר עם חברים שגם חבר'ה שגרים פה בארץ עדיין, ועדיין באותו לופ של המסכנות ושל התירוצים האלה של אי אפשר, אני לא יכול, השוק, המצב, המלחמה, שוב, מוצאים בעיה לכל פתרון. ואז אתה רואה כאילו אנשים אחרים שגדלנו באותם תנאים, אף אחד לא בא ממשפחה עשירה, אף אחד לא בא עם איזה, אתה יודע, שקים של כסף מהבית. ופאקינג פורצים גבולות. כי, כי שינו תודעה, כי רכשו השכלה, כי שילמו כסף. מישהי אמרה לי פעם, מה, הלכת לטוני רובינס? כמה שילמת? אמרתי לה, ארבע וחצי אלף דולר ל לחמישה ימים. דייט ודסטיני עם uh, טוני רובינס. <coughs> אמרה לי, מה אתה הולך לבזבז את הכסף שלך? אמרתי, את רואה זה ההבדל בינינו. אני משקיע בעצמי. לא בזבזתי את הכסף. אוי, כמה זה נתן לך הדבר הזה. שבוע שבאמת שינה לי את התודעה, כאילו גם ככה הייתי בשינוי תודעתי. ואני כל הזמן רוכש השכלה, אני כל הזמן משלם על קורסים, ואני הולך לסדנאות, ואני נוסע לסופי שבוע כאלה, של... על פי רוב זה קשור לנדל"ן. טוני רובינס היה קצת שונה, זה משהו קצת יותר אישי, ואיך ומנ... אומרים? Uh, your life, <m> <life> זה כאילו... דיסקטים זה... אישית, מנטלית. Yeah, כן, זה כאילו אתה מנתח את, ה את הנפש שלך, את, ה את האמונות שלך, את כל מה שאתה... <אח> חי סביבו, אתה עושה בשבוע הזה. <אח> <אח> אז זה היה קצת שונה, אבל, אבל זה השקעה. זו השקעה לחלוטין. גם, גם לשבת ולהקשיב לפודקאסט כזה, שאולי עשוי לפתוח לך את הראש לדברים אחרים, אולי, אולי יעזור לך קצת להרחיב את האופקים, זה, זה גם השקעה. במקום לשבת ולשמוע סתם, לא יודע, מוזיקה מטופשת, לא יודע, שלא תורם לך שום דבר. מטופש את זה, הגדרה רחבה למוזיקאים, אבל כן, <laughs> יש לי אנטי <laughs> למוזיקה, <laughs> לא יודע, חדשה שאני לא, פשוט לא מצליח להבין מה רוצים ממני, אבל... אתה מבין מה אני מתכוון? אבל זה כל זה, ש... זה את הזמן אני שלך. אני מאוד מתחבר לזה, כי, כי <clears throat> אני חושב שכשאנחנו מדמיינים לעצמנו שינוי גדול, זה נראה לנו כמו, או, או משהו שאנחנו לא מבינים בו, אני אעשה שינוי גדול, זה נראה לי כמו איזה מפלצת, <אח> או משהו ש, שזה גדול עליי, זה לא בשבילי, אני אדחה את זה לאחר כך, ואז אנשים מעדיפים להישאר באזור הנוחות שלהם, כי זה נראה להם גדול. ואז אני חושב שהדרך להתגבר על זה, זה לעשות דברים בצעדים קטנים. זאת אומרת, אפשר, <coughs> לי, אפשר לשמוע איזה פודקאסט, או לקנות איזה ספר, צעד אחרי צעד, ולאט לאט לבנות את, ה, לבנות את השינוי תודעה הזה בצעדים קטנים, ולא באיזה בום של פתאום, לא, פתאום להבין בשוק ההון, או, או, זה, לא, זה לא דברים שקורים זה, ברגע, זה, לא זה, דברים ש, זה, זה דברים שדורשים... <coughs> צעדים קטנים, אני חושב, בשביל לעשות אותם בקלות. תמיד הצעד הראשון, הצעד הראשון והכי קשה הוא לקום מהמיטה כשאין לנו כוח לעשות משהו. אז ברגע שאתה מוריד את הרגל מהמיטה, אז כבר הגוף מקבל אנרגיה לעשות את הצעד הבא לעבר הקימה. אתה עושה משהו בצעד קטן, ויש לך, הגוף מקבל אנרגיה לעשות, או המוח מקבל אנרגיה לעשות את הצעדים הבאים. אני מסכים. אני חושב שזו דרך... דרך של צעדים קטנים, לאט, לאט לאט, עד ש... אני חושב שאני, אני, אני ארחיב על זה רגע, מה, מהזווית שלי. כן. בוא ניקח רגע את עולם הנדל"ן, עזוב שנייה את המוזיקה. כן. אני בהתחלה, אה, לא היה לי הרי, איזה, איזה מושג יש לי בנדל"ן? עברנו ש, איזה שבע דירות כשהייתי ילד. איזה נדל"ן? גרנו כל החיים בשכירות, וההורים שלי קנו דירה. אולי כשהייתי בן, לא יודע אפילו בן כמה הייתי, אולי 14, 15, זה היה הפעם הראשונה שקנינו דירה. בזה, בבת ים, קומה רביעית בלי מעלית, 67 מדרגות, כזה. החדר של... חדר, אני והאחי הקטן ישנו באותה מיטה עד, עד גיל 20 שי, כמעט, והחדר של ההורים שלי היה חדר... החדר שלנו היה חדר מעבר לחדר של ההורים שלי. אתה מכיר את זה? שבונים כזה ברכבות בבת ים. אז כאילו, נדל"ן לא היה לי מושג, בוא נגיד ככה, אוקיי? <laughs> אבל כשהגעתי לניו יורק, כאילו אחרי שנה וחצי בערך, ואמרתי, אוקיי, אני כאילו אני, נור, אני רוצה להיכנס לזה, כאילו תמיד אמרו נדלן, נדלן, אני לא יודע מה זה אומר. אבל היה לי קטע כזה שמגיל קטן, ואני לא יודע להסביר את זה אפילו, אבל אה, הייתי מצייר, הייתי יושב ומצייר תמיד תמנון, ככה אני מדבר איתך כאילו הייתי בן, לא יודע, שבע, שבע שמונה אולי, הייתי יושב ומצייר תמנון, כאילו את הזה, ואני צייר גרוע, וכל אה, אה, זרוע הייתי מצייר. ההשקעות, הייתי מדמיין ככה, הייתי בן שמונה, בתים, כאילו ככה, לא נדל... בתים, אה, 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 מניות, כל מיני מילים כאלה ששמעתי, אבל כת, כאילו תמיד היה לי בראש כזה, אני אהיה תמנון כזה, אני אהיה ככה קונגלומט כזה, שנהיה נפגע פה. וזה כאילו, אתה יודע, זה מנותק מהמציאות, מה ילד בן שבע, שמונה מצייר וזה מבין. אבל זה תמיד כאילו ליווה אותי, עד היום אגב, אני, אני מצייר את הציור המטופש הזה. אתה יודע, כשאתה בטלפון שרבט, אתה משרבט, זה כאילו... אתה ציירת את השאיפות שלך. כנראה, כנראה ככה. אבל כשהגעתי ל... לניו יורק וזה, הבנתי שאם אני באמת רוצה לקחת את הדברים האלה בידיים, אני חייב למצוא השכלה. אני חייב להבין, כאילו, אני לא מבין בזה. אז מעבר ליוטיוב וזה שיש לך באמת כל מה שאתה רוצה, בכל קונסטלציה, בכל שפה, יש לך כל מה שאתה צריך לדעת על כל תחום בערך, בטח על נדל"ן, אז התחלתי לצפות בהרבה סרטונים. התחלתי לקרוא את כל הספרים, הקלישה, את אבא עשיר, אבא עני, מי זה את הגבינה שלי, כל הדברים האלה. ואז uh, הלכתי לכמה סדנאות כאלה של uh, טאן מריל ו, uh, ורוברט קיוסקי, הייתי בכל כמה סדנאות כאלה בניו יורק, חינמיות, אפילו לא נרשמתי לקורסים. כי הקורסים בזמנו היו גם איזה 15 אלף דולר, 12 אלף דולר לסדנה. ואני, מה זה 12 אלף דולר? בחיים לא היה לי כזה סכום ביד, איזה 12 אלף דולר על הראש שלך. אבל, כ... אבל... אבל נחשפתי לזה. וכמו שאתה אומר זה צעדים קטנים זה לא בא לי ביום אחד כאילו במקביל לזה גם היה לנו את כפיים כאילו עבדתי בזה עדיין עשיתי בייביסיטרים. ואז ראיתי מודעה בעיתון בוויינט אה, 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 הישראלי שמשקיע אה, אה, ישראלי מחפש פרופטי פיינדר. מאתרי נכסים. Mm -hmm. לא היה לי מושג אפילו מה זה, מה זה אומר פרופטי פיינדר לא, לא יודע מה זה אומר. התקשרתי אליו המשרד היה בפאקינג קווינס בבט סטייב. ברוקלין. Uh, ואני גרתי בקצה השני של מנהטן. זאת אומרת, למעלה למעלה ב-207, אז כאילו, האי -E ממשיך עד 214, משהו כזה, שתבין כמה למעלה בטיפ הגעתי. זאת אומרת, בשביל להגיע לברוקלין, הייתי צריך לנסוע שעתיים לכל כיוון. לא משנה, הלכתי לשם, <clears throat> הסביר לי מה, מה התפקיד, לדפוק הדלתות, ללכת לאתר נכסים שהם אוף מרקט, שלא לא, לא, לא עם מתווכים וזה, אתה מנסה להביא דיל מהרחוב. ו... לו, כאילו, אני לא, לא מבין מה, אני סתם הולך ברחוב וכאילו ומד... זה, הוא אומר, כן, יש לך אישיות אחלה, אני רואה את זה. אתה צריך לבנות מערכות יחסים עם אנשים, זה ייקח קצת זמן, אבל אתה תצליח. ככה אתה תביא דילים מהרחוב. וזרקו אותי למים. כאילו, פשוט הלכתי והתחלתי להסתעל ברחובות בברוקלין. מדבר עם אנשים. ברוב המקומות שהייתי, הייתי הלבן היחידי. וזהו, והתחלתי לדבר עם אנשים. ובשבוע השני כבר הזקנה שיושבת על המדרגות כל בוקר ומכירה את כל השכנים כבר זיהתה אותי. אז אמרתי לה, אה, אני הולך פה לדנקן דונאטס, ל... אני הולך לקנות לי קפה, את רוצה? נשב נשתה קפה ביחד? אמרתי כן, יאללה, ככה, ככה. מערכת יחסים ראשונה. <laughs> ככה בניתי לאט לאט, התחלתי, פתאום השכן הזה זיהה, פתאום אמר, היי, יו, הומי, לוקד ביי, מה ניבר הז פאקינג סיילנד האוס, תגן דבוס, ככה. יש משהו באישיות שלך ככה. שהוא שהוא, שהוא ק, קל לו לדבר עם אנשים וליצור נטוורקינג בעצם אני זה, אוהב זה, זה, yeah. זה, אתה, אתה אוהב את זה? זה, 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 זה זה הרגל או אופי, או ת, משהו בא, באופי שלך שעזר לך אה, אה, להתקדם לעבר העניין. אני זה חושב זה... שהבנתי את זה מאוד עם אה, דרך הנדלן כאילו תמיד הייתי outgoing כזה חברותי ואני מאוד אוהב אנשים יש לי גם אה, אה, genuine interest, אני מתעניין באמת באנשים כן? זה מעניין אותי. כן, כן. כשבן אדם הם, הם, לוקח את הזמן לדבר איתי רגע ולא משנה מי זה אני, ב, ב, אני באמת מתעניין. כאילו אני לא אף פעם לא ניגשתי לאנשים מתוך. אף פעם לא מתחיל שיחה מתוך אני צריך משהו ממנו או אני רוצה שיקרה משהו. never. זה לא מעניין אותי. אין לך שום דבר שאני צריך. אם יצא משהו על הכיפאק כן. כאילו אם לא אז הייתה לנו שיחה נחמדה. אני ככה אני מסתכל תמיד הסתכלתי. אני חושב שכשהתחלתי את המסע הזה עם נדלן וזה, אז כאילו הבנתי שאוקיי, אני צריך להשתמש בכלים שיש לי. להביא דילים מהרחוב זה דבר קשה מאוד. וזה יעבוד, דרך מערכות יחסים. ואם הם יראו אותי מספיק זמן ברחוב, ויבינו שאני לא uh, under cover cup כזה שמסתובב חפש עסקאות סמים שם, אתה יודע, uh, שזה קורה שם הרבה בברוקלין, אז, אז ידברו איתי ויסמכו עליי. וזה מה שקרה. ולקח לי חצי שנה, והבאתי... דיל, uh, <laughs> גם איך הבאתי? היה, היה ש... אני הייתי כאילו רילנטלס, אני פשוט אמרתי, אני פאקינג מביא דיל, לא משנה איך. הייתה, היה את הסופה, uh, את סנדי, בניו יורק, mm -hmm. והיה שלג כבד מאוד, כל העיר הייתה סגורה חודש, לא אי אפשר היה לנסוע, הסאבו היה מוצף וזה. ברגע שאפשר היה לחזור לרחובות קצת, חזרתי, כמובן שירד שלג באותו יום. אני מגיע למשרד, המשרד סגור, יש שלג עד אמצע הדלת, כשר לבעלים של המשרד הזה, אני אומר לו, איפה אתם? הוא אומר לי, מה קרה לך? זה שלג, אף אחד לא עובד. אמרתי no, לו, fuck that shit, מה זה לא עובד? אני פאקינג נסעתי שעתיים בסאבווי, אני פאקינג הולך לדפוק הדלתות. דפקתי הדלתות, <coughs> יורד שלג, חושך בחוץ. <coughs> פותח לי מישהו את <coughs> הדלת, ככה, אתה יודע, כזה רבע. What the fuck do you want? כזה, בן אדם שחור בן איזה 70 ומשהו. What the fuck do you <coughs> want? I'm like, hey man, you know, anyone looking to sell a property or anything? What the fuck are you talking about? I'm like, hey man, I have, I have a family. I gotta feed my family. כאילו, הוא אמר, אתה עובד? אתה בשביל המשפחה שלך? אמרתי לו, כן, אני עובד אצל משקיע ואני מחפש לו נכסים. מסתכל עליי, אתה רוצה כוס תה? אמרתי לו, אני, I would love <apologize> man, I would love a cup of tea. קר לי מאוד. הכניס אותי אליו הביתה. לא קורים דברים כאלה. התחלנו לדבר. Mr. Henry, קראו לו. בן אדם הזה, fucking mogul, real estate. היו לו עשרות בניינים בברוקלין ושטחים מסחריים, הוא היה מזכיר את השטחים שלו לסופרמרקטים, ל rite Aid Pharmacy, זה אחד מהבתי מה... מרקחת הכי גדולים בארצות הברית, זה כאילו עשרות אלפי סניפים. והם היו מזכירים ממנו וזה. מפה לשם הוא אמר לי, טוב, הבת שלי מתחתנת, אני בדיוק רוצה למכור אחד הבניינים שלי. טריפלקס. אמרתי לו, אוקיי, כמה אתה רוצה על הבניין, עשינו ככה שיחה. אמרתי לו, תן לי לבדוק עם המשקיע. הצענו לו, חודשיים אחרי זה סגרנו. קנינו את כל הבניין. עשיתי פה שני דברים, שלושה דברים בעצם קרו בדיל הזה. אחד, הבנתי שאני מסוגל. למרות שזה היה חצי שנה, אבל הייתי, שוב, הייתי מאוד מאוד נחוש להצליח. ובזמן הזה גם לא עשיתי כסף. ת, תחשוב על זה, כאילו, המשקיע הזה שילם לי רק הוצאות של נסיעות אה, שבועיות כאלה, שיהיה לי לקנות כסף, שיהיה לי להטעין לת, את הסאבווי. כזה משהו כמו 180 דולר לשבוע זה רידיקלס yeah. עבדתי בחינם. כן. Yeah. לידרלי. Uh, העמלה מהבניין הזה אם אני לא טועה הייתה משהו כמו 15 אלף דולר קודם כל. שזה הפעם פעם ראשונה בחיים שלי שקיבלתי צ'ק אבל המשקיע הזה כל כך עריך את העבודה שלי והתחברנו מאוד והוא ראה שאני כל כך uh, uh, נחוש. שכתב לי צ'ק 17 וחצי אלף. הוסיף לי 2,500 דולר. רק אמרת שווה לו. כי הוא אמר אני לא ראיתי אתה יודע. הרבה זמן ככה מישהו כל כך נחוש להצליח וזה ואתה ואת, מגיע לך פשוט מגיע לך ואומר ואם אני כותב לך צ'ק זה אומר שאני עושה יותר כאילו הרבה יותר כסף אל תדאג. ובאמת בנינו גם מערכת יחסים מאוד מאוד טובה חברים מאוד מאוד טובים עד היום כן היום כבר. הוא מתקשר אליי לשאול אם הוא יכול להשקיע איתי בדברים שאני עושה כי אני עושה דברים מאוד גדולים היום. אני אספר על זה אחרי זה אבל. אז הוא כתב לי צ'ק ואתה יודע והלכתי וישבתי על המדרכה בכניסה לבנק והסתכלתי על הצ'ק. כי לא האמנתי שהצלחתי להשיג את זה. עכשיו, לא עשיתי רק כסף מזה, אפרופו אישיות ואוטגואינג, ואיך אתה ניגש לדברים. בבניין היו דיירים. עכשיו, ניו יורק זה מדינה מאוד לא ידידותית כלנדלורד, כי החוקים לטובת הדייר הם מאוד נוקשים. זאת אומרת, הלנדלורד שם, אם אתה בעלים של נכס ויש לך דיירים, החוקים מאוד נוקשים כלפיך כבעלים. כאילו, אתה אויב המדינה. ולא משנה מוצדק, לא מוצדק. ומן הסתם, השקיע רוצה לקנות בניין שהוא ריק. כדי לסגור את העסקה, אה, היינו צריכים לפנות את הדיירים. עכשיו, הבניין גם ככה עמד ליפול שם, כן? הוא מתפרק. מה אתה מחפה, זה מה שאתה מחפש, בניינים שצריכים עבודה, שאתה יכול להשביח אותם. והמשקיע אמר, שמע, יש לך 15 אלף דולר ללכת להוציא את הדיירים. חמש לכל אחד. אם תצליח בפחות, ההפרש שלך. אז הלכתי ועשיתי נגושי ישן איתם. שוב, התחברתי איתם, אאוטגוינג, עזרתי להם למצוא דירות חלופיות. ולאט לאט לקח לי אה, משהו כמו חודש וחצי, הוצאתי אותם, אבל הצלחתי להוציא כל אחד בשלושת אלפים דולר, מקום בחמש. אז את הגאפ, את הששת אלפים דולר, קיבלתי גם. אז יצא שבחודשים ספורים עשיתי גם שבע עשרה וחצי אלף קומישן על המציאה של הנכס והעסקה, ועוד ששת אלפים דולר. אתה אומר, רגע, אני יכול. אני פאקינג את זה עשיתי ב... זה ייקח לי, כאילו אם אני עושה שניים כאלה או שלושה כאלה בשנה. זה כאילו זה, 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 זה מדהים. מה את הסכום הזה, עם הבייביסיטרים שאני עושה ועם ההופעות שאני לוקח בקושי 500 דולר וזה, זה ייקח לי שנתיים עבודה להגיע לסכום שעשיתי בצ'ק אחד, כאילו מדהים. אז זה ה... חוזר גם לבייבי סטפס. כאילו, איך אומרים, אתה חייב ללמוד לסחול לפני שאתה עומד <אנפק> ורץ וזה תהליך כזה. אבל זה מחזיר אותי שוב, אליך לה, לה, להתחלה, לקבל את ההחלטה שאני רוצה לשנות. ואתה מתחיל לאט לאט. הדברים האלה לא קורים ביום אחד, ואני לא ידעתי שום דבר על נדל"ן. וחצי שנה אחרי זה עדיין לא ידעתי שום דבר על נדל"ן, אבל ידעתי שעם האישיות שלי, וקצת מה שהבנתי שעל הקומפים, על כמה יכול להיות שווה בניין כזה, או בניין כזה, אני אוכל לשערך אה, פחות או יותר כמה המשקיע הזה יוכל להציע. זאת אומרת, למדתי, לפני שבכלל שאלתי אותו, כמה באמת יהיה אפשר לה, לה, להציע לאנשים שאני פוגש כדי לא לאבד דילים. אחרי הדיל הזה, בשנה שאחרי זה, אממ, הבאתי עוד שבעה דילים. ככה, מהרחוב. מדהים. ככה, כי, כי משהו נפל, האסימון נפל. האסימון נפל וגם תרגלת, כבר אתה יום. קיבלת יותר ידע. כל יום. אחרי <אח> שנה. הבנתי שלדפוק הדלתות כל היום זה לא, לא יספיק. אני לא, יש, יש כמות למה שאפשר לעשות, וגם פאק את, לא, כאילו עשיתי כסף, אני לא רוצה להסתובב בשלג יותר. אז, אז פתחנו מוקד טלפוני, והעסקתי אנשים, הכשרתי אותם איך להתקשר לאנשים, הרמנו מערכת כזה של חייגן אוטומטי עם CRM, היו לי 12 אנשים שעבדו אצלי, חלק ברחוב, חלק בטלפונים, והם פשוט קבעו לי פגישות, מי שמעוניין, וזהו, הייתי נוסע. עוד משהו שקרה אגב הייתי נוסע אחרי שנה אותו משקיע ששוב עשה הרבה כסף בזכות העבודה שעשיתי אני ועובדים אחרים במשרד כאילו. היו שם גם חבר'ה אתה יודע אבל כל אחד זה היה עצמאי זאת אומרת אם אני לא הבאתי דילים אין כסף אתה יודע זה לא משנה מה סוכנים אחרים עשו. אבל בוא נגיד שהעשייה שלי וזה שהייתי כזה עם שקים בין השיניים. ואנשים ראו שאני מצליח להביא פתאום חבר'ה אחרים שהיו פרופרטי פיינרס כמוני התחילו לעבוד כאילו בטירוף. אז זה היה שנים טובות מאוד. אז uh, יום אחד הוא אומר לי, תשמע, קניתי BMW חדשה, תבוא איתי לראות אותה. אמרתי לו, טוב, סבבה. נסענו לג'רזי, אנחנו מגיעים לשם, והוא נסע, היה לו ניסן מקסימה, uh, fully loaded כזאת, letter C, uh, מושבים מאור ומערכת וזה, שהוא נסע עליה איזה שנתיים. והגענו לג'רזי, לאסוף את האוטו שלו, כאילו לראות את הר... חשבתי שהולכים לראות את האוטו. אני מגיע לשם, הוא באמת äh, äh, לקח את הרכב, איזה BMW, סיריס uh, uh, 7, כזאתי, לוקז'רי, מנהלים, וואטאבר. ואז הוא אומר לי, טוב, תתחדש. נתן לי את המפתח של הניסן מקסימה, אמרתי לו, מה? הוא אומר, אתה לא צריך יותר לקחת את הסאבווי, אני סומך עליך, קח את האוטו, הכל משולם, זה ב... היה בליס, היה לזה עוד שנתיים או משהו, וואטאבר. ואמר לי, תיסע כמו בן אדם, מספיק עם הסאבווי. פשוט נתן לי את האוטו שלו. ואמרתי, אני לא מאמין, אני כאילו התחלתי לפני שנה בנדלן, עד, עד לפני איזה שנה וחצי, משהו כזה, בניו יורק, עושה בייביסיטרים, וזה פתאום אני, דרך השינוי הקטן הזה, פתאום יש לי אוטו, פתאום יש לי יותר כסף, פתאום אני כאילו, דברים מתחילים לקרות. השינו, השינוי גדל כמו כדור שלג. ממש, ו, ויחד עם הנדלן וההצלחה, גם היה השינוי התודעתי עם, עם כפיים, עם, ה, עם הלהקם, הלהקת קאברים הזאת, okay. כי גם הייתי צריך לשמר את המוזיקה. אז... היה לי כסף מזה, ופת... היה לי כסף מזה, פתאום הייתי בפעילות מוזיקלית גם, ואני מופיע בג'יימים והופעות שכאילו הופעתי מבמות פתוחות ועד להופעות שלי שכאילו, אתה יודע, התחלתי לגלגל את זה כאילו עם הרכב, והיה כיף, כאילו פתאום, רגע, יש לי שפע, גם מהמוזיקה, גם מהנדלן, אני... זה החלום האמריקאי, עזוב כאילו את הכסף, שוב, זה... זה... זה הגיע, זה, זה הגיע וזה התגלגל וגם אחרי זה היו תקופות שלא היה לי בכלל עוד הפעם אתה יודע עשיתי כל מיני מעברים גירושים עניינים כאילו שוב בניתי את עצמי מחדש עברתי ללוס אנג'לס אבל אבל הידע כבר היה בראש כאילו נסעתי בלי פחד ואמרתי אני יודע איך לבנות את עצמי כאילו זה לא משנה הם יקחו עכשיו הכל אני בונה את עצמי תוך שנה אני I'm good וככה היה. הגעתי ללוס אנג'לס והתחלתי שוב התחלתי בתיווך כאילו גם במיורק הייתי מתווך. התחלתי בתיווך. וזהו, שם זה פשוט היה יותר לוקרטיבי, כי ב... על בתים של 300-400 אלף, אתה מגיע ללוס אנג'לס, אתה מוכר בתים במיליון וחצי, 2-3, זה כאילו השגרה שם. אז כל עמלה שלך זה 30 אלף דולר, 40 אלף דולר. זה... כן. אבל הכל התחיל מהחלטה, לא עברתי לארה״ב להיות מוזיקאי מרושש, שיחפש את עצמו, כמו מוזיקאים שפגשתי שם, שגרים שם 15 שנה, 18 שנה, והם פאקינג מרוששים, גרים בדירת שותפים בגיל 45, ומנגנים במועדוני ג'אז בשביל 200 דולר ללילה. אני אמרתי fuck that shit. Not gonna happen. Mm -hmm. זה לא יעזור כאילו בשביל זה אני חוזר לארץ. אני אהיה מרושש אבל אני עם ההורים שלי והאחים שלי. כי, כי אני הכרתי איזה אותך. איזה סיפור אני... תקשיב צריך לכתוב סרט על הסיפור שלך. <laughs> באמת סרט אמריקאי כאילו <laughs> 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 קלאסי. לא סתם הוא יושב פה זה לא סתם אנחנו פה איתו כי זה כי זה סיפור. <laughs> <laughs> נורש... <laughs> אני uh, הכרתי את ניב. באולפן אצל אלדד ציטרין, כן. כשהקלטנו, קרא, קראו לי להיות מייל. סאונד אינג'יניר לאלבום של ווילו מייל, הקלטנו, זה פה לא <coughs> רחוק היה, והאולפן שלו <coughs> לא היה פה כן. בקיבוץ גלויות, והכרתי אותך שם, עם הלהקה המדהימה שלך, אז חוץ מזה שנגנבתי מהמוזיקה ומהכישרון המטורף שלכם, וכל כך אהבתי את, ה, את העשייה עם הלהקה, אני מרגיש שכבר אז, היה בינינו, ביני לבינך, איזשהו חיבור שהוא yeah. קצת מעבר למוזיקה, ואני זוכר שגם דיברנו על כל מיני דברים שהם מעבר למוזיקה, מבחינת uh, גם התפתחות אישית, גם קצת uh, mm -hmm. השקעות. היה לנו איזו שיחה קטנה כזאת שם, שקלטתי שיש משהו מעבר גם. נסעת לארצות הברית, ושמרנו על קשר uh, yeah. כזה פה, פה ושם, פה שיחות, סיפרת לי על ה איך, הולך ה איך הולך עם המוזיקה, ואני סיפרתי לך על כל מיני רעיונות שיש לי בראש, ו... ואני מרגיש ששנינו עברנו כל אחד בדקו, זה תהליך של התפתחות, התפתחות אישית, התפתחות כלכלית, שהבשילה עם הזמן בשביל ליצור את הפודקאסט הזה ולקרוא לך לשבת פה בתור האורח הראשון בפודקאסט הזה. מחרותי. נדבר גם נשאיר בלינקים למטה אחר כך את הקשר אליך. אבל נחזור רגע למוזיקה, אז באמת התחלנו עם וויל מייל. ו... זה, זה להקה שאני, שאני שומע את המוזיקה הזאת, וזה מוזיקה, מוזיקה עם הרבה יופי ופאשן, ו, ו, וזה דבר כל כך יפה. תודה. יש הרבה מוזיקאים מתייחסים לדבר הזה שנקרא מוזיקה בצורה מאוד טוטאלית. אני חייב להיות 100% מוזיקאי, אם אני עושה משהו אחר, אז... אז... אז מה, אני מוותר על המוזיקה, או שאני לא מאה אחוז מוזיקאי? רצים <ש> לאנשים כל מיני דה, אמונות בראש של... של, מה, אני פחות אני פחות מוזיקאי? הקטע אני... עם מוזיקאים שרוצים לקחת דברים עד הסוף, זה אותו סיפור, זה פשוט אותה גברת בשינוי אדרת. תראה את אחיך. אחיך לא היה לו פלנבי, לא תכנן לעשות פלנבי, הוא רס בין אמו, אני אתפרנס ממוזיקה כמו שצריך, ובבקשה. וזה קורה. מצאנו דוגמה מדהימה ל... לבן אדם שמקשים את עצמו מוזיקלית, שאגב, אולי, אתה יודע, אולי הוא יסכים להתארח בפודקאסט. בשמחה, הכי נשמח. הוא לא מתוכנן להגיע לארץ בקרוב, אבל בזום, אבל בזום, בטוח. הוא בן אדם סופר מעניין וראות מאוד, וכיף לדבר איתו, כאילו, בן אדם מגניב לאללה. מהיכרות שלי עם הרבה מוזיקאים שבאים ויושבים אצלי על הספה, לעשייה, למיקסינג, לרקורדינג וזה, אנשים, הם... חושבים שאם הם, הם עושים עוד דברים חוץ ממוזיקה שקשורים בכסף, בהשקעה, בזה, אז הם לא מאה אחוז מוזיקאים, ואז הם מתחילים לדמיין איך הם, איך הם נראים, מה יחשבו עליהם, איך, איך, איך אתה מתייחס לזה? <אח> אתה את, את, את עדיין מוזיקאי יוצר, והדברים שאתה עושה מדהימים. ומהשיחה המקדימה שלנו, אני, אני זוכר שאמרת על שהגיעו הזדמנויות חדשות. במוזיקה וכל מיני פיצ'ים, כן, כן. ששיחרת את ה... כן, אז מה שקרה זה ש... אוקיי, בוא נתקל את זה, ב... את שני, שני הדברים כן. האלה, כי זה שני נושאים. אז קודם כל, לגעת בנושא הזה של אם אני, מש... אם אני עושה דברים אחרים, אז זה הופך אותי לפחות מוזיקאי. אני חושב שזה קשקוש. אנחנו בני אדם, בני אדם מטבענו, אנחנו ליצור סקרן, שאוהב גם להתפזר על דברים. החוכמה היא כאחד שהיה מתפזר על מיליון דברים. אני יזם, אני מוזיקאי, אני איש עסקים, אני, יש לי זה, יש לי את העסק ההוא, יש לי זה, לא החוכמה היא לדעת להתפקס, אוקיי? אחד השיעורים הכי חשובים שלמדתי בחיים שלי זה להגיד לא. אני בן אדם שתמיד היה אומר כן, וכל איזה ונצ'ר חדש שמישהו בא ומציע, ואתה יודע, בוא נעשה, ובוא נפתח, ובוא נ... הייתי אומר יאללה בוא, ואתה יודע, מתגייס לזה, אבל אורך הנשימה היה כל כך קצר. כי אתה קופץ למלא מלא הזדמנויות וכאלה שלא באמת מניבים פירות מיד כי שום דבר לא מניב פירות מידים זה לא עובד ככה פשוט. אתה צריך לתת עבודה על כל דבר אז לאט לאט למדתי רגע אני לא יכול לעבוד על שמונה, שמונה עסקים במקביל כאילו אני, אני לא לא מצטיין באף אחד מהם. אני אוכל להגיע לזה כשיהיה לי כסף שאני אוכל להעסיק אנשים שינהלו בשבילי ואז אני יפקד אתה יודע ינהל את כל הדבר הזה כמו שקורה <ש> היום. <ש> היום. <ש> אז החוכמה הייתה ללמוד להגיד לא. עכשיו, ההבנה הזאת של של אני רוצה גם ליצור ממקום נינוח ולא להיות בסטרס כל הזמן כי זה משפיע לי על היצירה, זה גם משהו שהוביל אותי לחפש איזושהי אלטרנטיבה כלכלית. וזה, ואני מבין את הסוגיה הזאת של אני בוגד באומנות שלי וזה, אבל זה, זה אמונה שאין לה באמת אחיזה במציאות, זה כאילו, אתה יודע, זה... כי ככה זה צריך להיות, זה כמו המסלול שאנחנו עוברים בארץ, נכון? אתה מסיים תיכון, הולך לצבא, נוסע להודו, לדרום אמריקה, וואלה, לדפוק את הראש, עושה סמים, חוזר, לומד אוניברסיטה, מכיר בת זוג, קונים, קונים בית, בלי כסף שיש לכם, אלא לוקחים מההורים, עושים שניים וחצי ילדים וכלב, ומחכים למות, כאילו, <laughs> ככה זה הרגיש לי. אני רציתי לשבור את הסייקל הזה. כאילו, זה אמונה שככה זה אמור להיות, כי זאת הדרך, כי ככה גדלנו. כי רובנו לא גדלים בסביבה של יזמים. רובנו לא גדלים בסביבה של אנשים שמרחיבי אופקים ורואים עולם ומקשיבים לפודקאסטים מעוררי השראה. לא. רובנו חיים במשפחות שקמות בבוקר, הולכות לעבודה, חוזרות בערב, עובדים, בסוף שבוע עושים איזה משהו ביחד, רואים טלוויזיה חדשות לפני השינה, וזה כאילו, ככה אנחנו חיים. וצריך לבחור לחיות בחיים אחרים, צריך לבחור להרחיב אופקים. וזה שעברת לניו יורק, אבל אם נשארת רק בסביבה עם ישראלים, אתה לא עברת מישראל, אתה עברת מישראל לישראל אחרת. אתה מבין מה אני אומר? Yeah, אתה צריך yeah. לבחור להרחיב את האופקים האלה, אתה צריך לבחור לשבור את, את הסייקלים האלה, שאתה, את האמונות האלה, שאתה מאמין שככה זה אמור להיות. אתה צריך לבחור להגיד, אוקיי, זה שאני עכשיו... עושה מוזיקה, ובכסף שאני עושה מוזיקה, אני מצליח לחסוך קצת בצד, ומהדבר הזה, סוף שנה הבאה, אני אקנה את הנכס הראשון שלי. ואני אקנה איזה משהו שיכניס לי הכנסה פסיבית 300 דולר בחודש. לא משהו בשמיים. משהו כזה, אני אקנה ב-100 אלף דולר נכס, 80 אלף דולר. והוא יעשה לי 300 דולר ב, בחודש פסיבי, ואני אשים גם את זה בצד, ובשנה אחרי זה אני אקנה עוד נכס, עם החיסכון שמה וקצת מה ש... אתה מבין? הצד הראשון יגרום לך לעשות את הצד בוודאי, השני. בוודאי, אתה <laughs> צריך לבחור בזה. אז אתה יודע, אז הקלישאה הזאת של אני אבגוד במוזיקה שלי ואני יושב כל היום ואני אומן מיוסר וזה, again, like fuck it. זה לא דרך לחיות מבחינתי, אני לא מאמין בזה. לא מאמין בזה. אני חושב שבן אדם... ש... איפה... הוא שם את עצמו איפה שהוא נמצא, שם הוא יהיה, ואם אתה בוחר לת... כאילו להיתקע במסגרת אחת, במקום אחד, ואתה אומר, זה המקסימום שאני מסוגל, אז זה יהיה המקסימום שאתה מסוגל. זה הכל עניין של בחירה בחיים, וזה קשה, זה קשה נורא לשנות הרגלים. אבל אבל, אבל, עוד משהו ש... שאני למדתי להצטיין בו, זה לבקש עזרה. זה לבקש עזרה, אני לא יודע. יש לנו את השיר הזה ב... בוויל אומייל אפרופו שיר שאני כתבתי את take it easy we can only control what we can only control אני יכול לשלוט רק על מה שאני יכול לשלוט. מה שאני לא יכול לשלוט אני מבקש עזרה. אני אמר לך שידעתי איך להקים את העסק של המוזיקה איך ידעתי איך ללכת לנדלן לא אני פאקינג שואל אנשים אני מחפש מנטורים כל החיים שלי אני מחפש מנטורים מחפש אנשים שיכולים לעזור לי להרחיב את האופקים ללמוד משהו. עדיף כאלה שיש להם הרבה ניסיון. אני בשבילי עד היום אגב. אני יושב אחרי עכשיו, אחרי הפודקאסט, יש לי פגישה עם איזשהו משקיע. שאני, חלום שלי, אני יושב איתו כבר פעם שלישית מאז שבאתי לארץ. בן אדם מאוד מוצלח. אני רק יושב, מקשיב לו, לא מדבר על סיפורים, איך הוא השקיע, איך הוא עשה וזה, והוא משקיע איתנו בדילים שלנו. במי... בפלורידה. לא, אני, לא, אמרתי, מוטי אני עושה, אבל אחרי לא זה. <laughs> נגיע <laughs> לזה תכף. תיכף. <laughs> אבל <laughs> צריך לעשות החלטה, כמו כל דבר בחיים. צריך להחליט. מגיע לי יותר. אני יכול יותר, אני מסוגל יותר. ושוב, זה לא, לא רק עניין של הכסף. ברגע שאתה נכנס לאיזשהו אה, מוט של עשייה, שאתה מתחיל לעשות דברים שהם אה, מחוץ לאזור הנוחות שלך, זה גם התחושה של הסיפוק העצמי, היא אדירה. היא אדירה, זה כמו כזה צ'יפ על יו שולדר, כזה, הצלחתי, אני יכול. מה זה, אני, יש לי בית. או איש, קניתי שני בתים, או אני הופעתי בבמה יותר גדולה, או גביתי יותר כסף ממה שכל החברים שלי אומרים לי ש, שאני יכול. אתה יודע שהמוזיקאים שעבדתי איתם, חלק מהם היו אומרים לי, אין, אף אחד לא ישלם לך בחיים יותר מ-500 דולר לגיג, או 600 דולרים זה מחוץ לעיר. לא, אף אחד לא ישלם לך בחיים 20 דולר, 30 דולר פר די.אם. דיברנו על זה מקודם. אפרופו אבא עשיר אבא אני, זה התרנגולות הקטנות שבאות ומד... ואומרות לך למה לא כדאי לך, ומעבר לזה גם אמרתי לרונן מקודם, שאנשים שבאים ואומרים את הדברים האלה, הם בדרך כלל, לא בדרך כלל, זה תמיד הפחדים שלהם, הם מדברים מתוך הפחדים שלהם, שהם אפילו לא יודעים שהם מדברים מתוך הפחדים שלהם. יש מלא אנשים שמייצאים עצות. את אתה יודע, הדבר הראשון שאנשים נכנסים לכאן, שתי שאלות שואלים אותי שה עכשיו אמרתי להם אני נורמלי, מי שלא עובד ככה הוא לא נורמלי וקודם כל אתה מכיר את המשפט אתה משוגע עד שאתה מצליח שאתה מצליח את הגאון. Uh, קודם כל נכון מדהים ואני uh, יכול להגיד לך שאחד הדברים שגם כן הייתי צריך לעבוד עליהם זה למנן, למנן את האינפורמציה ואת האנשים שאיתם אני משתף את, את הדברים העצות. שאני עושה. כן. קודם כל עצות אל תל-אל תחפש עצה זה אחד <laughs> הדדמחים, <laughs> אל תחפש עצות על נדלן ממישהו שגר באוהל. אוקיי? Okay? כל אלה שנותנים לך עצות, קנו דירה פעם אחת בחיים שלהם והם גרים פה, ב... אתה יודע, באיזה דירה ויש להם משכנתה והוא בקושי סוגר את החודש, איתו אני אלך להתייעץ על השקעות ב... ב... בארצות הברית. לא תתייעץ מי... עם מישהו שעשה את זה. לך <מישהו> תשאל ש... <מישהו, מישהו, מישהו. מישהו, אתה רוצה בגיעץ. לפתור, לא משנה איזה עסק זה אגב, אתה רוצה להיות uh, פלאמר, לא יודע, שרברב, אתה רוצה להיות חשמלאי, לך לחשמלאי. שעושה את זה 30 שנה, תשאל אותו איך עשית את זה? מה אני צריך לעשות? מה הצעדים שאני צריך לעשות כדי להגיע למצב שיש לי עשרה לקוחות בשבוע? איך אני עושה את זה? לך תשאל מישהו עם ניסיון. אני עכשיו רוצה להיות מפיק מוזיקלי. וואלה, אני לא אלך למישהו שאוהב לשיר באמבטיה. אני אלך לניב, אני אלך לרונן, אני אלך לאנשים שמבינים עניין, אני אלך לניצן. תלמד אותי, מה לעשות? מאיפה להתחיל? אתה מבין? זה טעות של אנשים, שהם הולכים קודם כל לחוג לה, לה, הקרוב אליהם, המשפחה, ההורים, האחים וזה, וואלה, אני מת על המשפחה שלי, אבל האם אני אלך אליהם להתייעץ על עסקאות נדל"ן עכשיו? אני, אני בונה בניין במיאמי, אני, אני אשאל אותו, כאילו, מה אתה חושב שכדאי לעשות? לא. בדיוק, לקחת את העצה מהאנשים האנשים מבינים את אני הולך לאנשים הטובים כן? ביותר. כן. אני הולך ליזמים הגדולים ביותר שאני יכול למצוא, ומסכימים לשבת איתי. ואותם, איתם אני מתייעץ. איך בונים מגדל? איך עושים את זה? איך קרואים לזה לקרות? זה האנשים שאני אשאל. ושוב, זה לא חייב להיות עכשיו יזמים של uh, בניינים. כל, כל מקצוע, לא משנה מה אתה רוצה לעשות. אנשים אשכרה לא שואלים את השאלות האלה. אתה רואה בן אדם שהצליח מאוד, שעשה מלא כסף, אתה לא בא ושואל אותו איך עשית. אנשים לא שואלים איך עשית את כל הכסף שלך. את השאלות האלה צריך לשאול. אנשים כאילו משום מה לא שואלים את השאלות האלה, את, ה את האנשים ה שבאמת הגיעו לאנשהו. Uh, גם כי הם, uh, זה כמה דברים אני חושב שלא שואלים. א', זה פחד, כמו שאמרת כאן, uh, לצאת מאזור הנוחות שלי וללכת ולשאול, וזה שתיים, מה אני אשאל אנשים, זה מוריד אותי, איפה זה שם אותי, זה אגו. שלוש, זה ההורים שלי, האחים שלי, השכנים שלי, החברים שלי מהילדות וזה. אתה יודע, אני הולך ומתייעץ איתה מכורח ההרגל שלי לדבר עם האנשים האלה, ואתה מוצא את עצמך כאילו לא, לא זז לשום מקום. כי אתה פשוט, אתה לא מרחיב את המעגל כאילו בשביל לקבל תשובות מהנש... מהמקום הנכון. והדבר הרביעי, הרכלנות קצת. יותר מעניין הטפל מהעיקר, זאת אומרת, כמה הוא עשה, כמה הוא מרוויח, כמה יצא לך בסוף. שזה אגב, עם ישראלים יש את השיחות האלה. זה גם אז כאילו אתה יודע, לא האם זה השתלם, נגיד... האם יצאת הפראייר, אתה יודע, זה? אני עשר שנים בהשקעות נדלן כן. וזה, אני אולי, לא יודע, אולי חמישה ישראלים השקיעו איתי. כן. אני לא פניתי בכלל לשוק הזה, כאילו עד, אתה יודע, עד לאחרונה, היום, היום אני, גם, גם ישראלים שמשקיעים איתי, זה כבר כאילו המשקיעים כשירים וזה, שלרוב האנשים פשוט אין, זה פשוט, משקיעים כשירים זה גם כמו ב... בהשקעות בשוק ההון, זה אנשים עם הון מסוים שיכולים להשקיע. זה אנשים שמשקיעים איתי זה דווקא טוב אנחנו רוצים לדעת בשביל האנשים שמקשיבים כאילו כמה כסף צריך בשביל להתחיל להשקיע איתך. אוקיי אני אגיד לכם מה אני עושה היום. מה אתה עושה היום? בדיוק. בעצם פתחתי חברה חברת השקעות שנקראת Moderno Investors Club, חברתי ליזם ישראלי שבונה בפלורידה כבר המון שנים. ואנחנו בעצם בונים ביחד מגדלים בנייני דירות לא קונדוז נגיד פה בארץ אתה קונה דירה נכון יזמים אומרים אנחנו בונים פה מגדל. ואז באים יזמים, אה, או קונים, קונים כל אחד את הדירה שלו, וככה הקבלן מממן את, ה, mm -hmm. את הבנייה. אנחנו עובדים קצת שונה, אנחנו מכניסים את המשקיעים שלנו כבר בשלב היזמי. זאת אומרת, אני מאתר אדמה, שכבר האדמה, אה, באזור שבה היא נמצאת, כן, אין, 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 אין בעצם עניין mm -hmm. של הפשרה, זה לא mm -hmm. כמו קרקע חקלאית שאולי עוד 30 שנה יפשירו. אז אנחנו מאתרים אדמות שכבר עכשיו מותר נגיד לבנות עליהן 200 יחידות. אבל אנחנו בעזרת חוק חדש שנכנס שמאפשר בנייה רבויה יותר גבוהה אנחנו מנסים בעצם לנצל אותו ולמקסם את השטח אז נגיד עכשיו אנחנו במשא ומתן על אדמה גם בדאונטאון פורט לורדדל איפה שאני גר כמעט שני עיקר שאם לא היינו הולכים לתוכנית הזאת אני יכול לבנות שם איזה 250 דירות במקום זה אנחנו מנסים דרך התוכנית החדשה לבנות 450 אז אנחנו מכניסים בעצם את המשקיעים שלנו כבר בשלב של קניית האדמה. כי מה קורה אתה קונה אדמה נגיד לא סתם אה, נעבוד בסכומים עגולים נגיד עלתה לנו 15 מיליון דולר. ייקח לנו נגיד שנה וחצי להחש... לה... לה... להוציא את התוכניות להגיש לעשות כל הפרמיטים לעשות את כל מה שצריך אתה משלם לעורך דין אתה משלם לארכיטקט אתה משלם לסרווי אתה משלם לטייטקט כאילו כל מה שצריך. בוא נגיד מספר עגול 20 מיליון דולר עכשיו השקענו. Mm -hmm. האדמה ברגע שיש לה אישורים והכל והיא מוכנה. שווה משהו כמו 40, 35, 40 כבר. זאת אומרת, כבר פה עשינו כסף, בסדר. אבל אנחנו לא עוצרים שם, כי אנחנו רוצים להרים את המגדל. ואז אנחנו ממשיכים את הבנייה עוד 3 שנים בערך, גם פה אנחנו מגייסים, ואז אנחנו משכירים את הדירות, זאת אומרת, אנחנו מחזיקים <מח> את הבניין, משכירים את, הב... את כל הדירות, <מח> אתה מייצב את הבניין, אתה עושה מה שנקרא ריפאי, הולך לבנק, אתה אומר לו, תשמע. הבניין גמור, הבניין מאוכלס, הוא מכניס cash flow של כמה מיליונים בחודש, ותן לי הערכת שווי. הבניין עלה נגיד 130 מיליון דולר עם הכל עכשיו הוא שווה 220. אז אתה הולך אתה מושך את הכסף קודם כל מחזיר למשקיעים את מה שהם השקיעו פלוס מינימום נגיד 8-10% preferred זאת אומרת לפני שאני לוקח לעצמי דולר קודם כל המשקיעים מקבלים את הכסף שלהם פלוס איזשהו אחוז איזשהו תשואה. אבל על פי רוב אנחנו מכוונים לעשות שהמולטי האקוויטי מולטיפלייר מה שנקרא מה שאתה תעשה על הכסף שלך הוא לפחות 2.5. כפול שתיים וחצי ממה ששמת, שתיים וחצי. אז שמת okay. מיליון, אתה תקבל שתיים וחצי מיליון, yeah. לצורך העניין. בסדר? Yeah. זה, זה yeah. מה שאנחנו yeah. עושים. ובשאיפה שאחרי חמש, yeah. שבע שנים נגיד, שאתה מחזיק, ואז אתה כבר, גם כולנו נהנים בעצם, גם אני, גם המשקיעים, נהנים גם מהקשפלואו. זאת אומרת, ברגע שהחזרנו תה... את ההשקעה המינימלית פלוס אחוז מסוים, עכשיו אנחנו נהנים מקשפלואו. גם מהסחירות? Yeah. כן, מהסחירות. גם בעצם כן. נכנסת בעסקה עכשיו, קיבלת את הכסף שלך, אתה ממשיך מדיבידנדים, בהתאם לסכום ששמת, ממה שנשאר נט מהשכירות בבניין. אז אתה לוקח 350 דירות, בניין מכניס כמה מיליונים, אחרי הוצאות, אחרי זה, נגיד יש מיליון וחצי דולר בחודש לחלק. אז מחלקים לכל אחד לפי הסכום שהוא הביא. ואחרי חמש, שבע שנים, משהו כזה, אז אתה מוכר את הבניין לאיזשהו אינסטטושיונל אינבסטר, זה יכול להיות בנק, זה יכול להיות חברות פנסיה, זה יכול להיות איזה בלקסטון, החברת השקעות הכי גדולה בעולם. באים ופשוט קונים את הבניין ממך. ואז כולם מקבלים את הרווח, את, yeah, הרווח yeah. ה... <laughs> את היתרה של הרווח okay. בעצם, מעל מה שעשינו. Mm -hmm. אתה מבין? Okay. אז יוצא נגיד, יכול להגיד, להגיע נגיד ל-20 ומשהו אחוז בשנה, אם אתה מחלק את זה. זה, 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 זה המטרה שלנו, mm -hmm. בסופו של דבר. אבל כשאני אומר משקיע כשיר יכול להשקיע איתנו בלבד, כי זה חייב להיות עוד משהו בתיק ההשקעות, בפורטפוליו של משקיע. זה לא יכול להיות בן אדם שיש לו 50 אלף דולר, זה ההון היחידי שלו בעולם. אני לא אאשר אותו להשקעה אצלנו בחיים, כי זה לא יכול לקרות. אתם מתכוונים לפתוח את האפשרות המשקיעים שהם פחות כשירים בעתיד? אני לא, לא יודע מה יהיה, כן, תראה, כן. בגדול יש, יש דבר כזה, כזה friends and family, ושאתה מגיע כזה חבר מביא חבר או whatever, אבל, אבל על פי רוב זה לא יהיה פתוח למשקיעים, זה פשוט לא, לא מתאים למשקיעים קטנים מתחילים. כאילו פר אני אומר לך, אני חושב שמשקיע שמתחיל משקיע קטן כמו שבדיוק כשאני הייתי כשהתחלתי לעשות uh, פליפים או דילים כאלה קטנים. Um, אני, אני גם חיפשתי את הקשפלואו המיידי, אני גם רציתי ש... אני רציתי שתהיה לי הכנסה, אני רציתי יותר ודאות, רציתי לחשוב שאני יותר בשליטה. למרות ששוב אתה, ככל שאתה נכנס לביזנס הזה אתה מבין שאין לך שליטה יותר מדי ברגע שאתה מתחיל להיות בעלים של נכס לנדלורד. ואתה צריך לנהל עכשיו דיירים ותיקונים, ואם הדייר עזב והתקלקל ויש נזילה בגג וזה, אתה... ותכפיל את זה ב-350, כן? זה... זה... ויותר, כן? זה בניין אחד, נגיד 250, <תכף> 350 <מוס> דירות. תשמע, זה נשמע זה נשמע היסטרי, נשמע גאוני. <laughs> לא, לא, אני לא עושה שום דבר, לא המצאנו את הגלגל. אוקיי, okay, אתה מסתכל פה על תל אביב, אני רואה פה את המנופים פה מהחלון היפה שלך. כל מי שאומר, זה את האומץ ואת הדרייב. ללכת שכן, על זה, פשוט זה... ולעסוק, כן. כן, ושוב להקיף את עצמך באנשים שעשו את זה ויודעים יותר טוב ואני אתה יודע אני עכשיו עובד עם בן אדם שאתה יודע זה שותף מדהים כאילו פאקינג עושה את זה. במילון יש את התמונה של הבחורה של דורון הזה <laughs> של מה זה יזם <laughs> אנטרופנוע. כמו התמונה של ראש הממשלה בשיפוטיות של הוואזי. <laughs> <laughs> <that's my> <laughs> <laughs> ממש. אז uh, אתה יודע, יכול להיות ש, שנפתח, אני לא יודע, יכול להיות שנפתח, אבל יש, אתה יודע, עזוב אותי, יש כל כך הרבה יזמים uh, שעושים, uh, שמציעים השקעות כאלה ודברים uh, בסגנון, בארצות הברית, ביוון, ב... לא משנה, בכל מיני מדינות, זה לא, זה לא חשוב. זה לא משנה איפה תשקיע ואם היא תשקיע, זה השורה התחתונה. וזה גם לא חייב להיות נדל"ן, זה, זה צריך להיות משהו שיש לך איזושהי זיקה אליו. אתה לא יכול ללכת להיות מנותק לגמרי מצד אחד. מצד שני, כל דבר שלא תבחר לעשות ולהשקיע, אתה חייב ללמוד את התחום. כאילו אני, אחד מסיפורי הזוועה הגדולים ביותר, שבצער רב אני אומר, ואני לא רוצה, לא רוצה לצאת פה לשיחה נגטיבית, אבל אני אציין את זה כי זה חשוב, לי, כי זה חשוב לציין את זה. יש המון המון חבר'ה שנעקצו, ישראלים שפנו אליי בעשור האחרון, שנעקצו על ידי כל מיני יזמים או שותפים או כאלה. אנשים שהבטיחו להם ערים ואתה יודע, חלומות באספמיה, אתה תעשה. תשואות גבוהות. אין דבר כזה, כזה. קודם כל, אתה חייב ללמוד. אתה, יש מלא אנשים טובים שעושים את זה, ויש מלא אנשים שהם חובבנים שעושים את זה, והם לא מבינים שום דבר. לא מבינים שום דבר. וכאן, שוב, אני חוזר, להתחלה, התחלנו בהשכלה. תלמד מה. מה אתה עושה. אל תגיד, לא, אני סומך עליו, אני אסע מה אני מבין. אתה לא מבין, אז אל תשקיע, אז תחכה עוד שנה. תיקח קורס, תלמד. ת תמצא לך מנטור, תשלם כסף על ההשכלה הזאת. אתה עומד לקנות בית, אתה עומד לשים 100 אלף דולר, אז תשלם פאקינג עוד 2,500 דולר ותטוס לראות את הנכס. או תעשה סיור נכסים, תשקיע את הכסף הזה. חסכת כל כך הרבה, אתה עובד כל כך קשה, יש לך משפחה, ילדים, אתה עושה את ההחלטה של להשקיע מתוך רצון ותקווה לשפר את איכות החיים שלך ושל המשפחה שלך. תשקיע עוד שבוע, וזה תבין קשה. תבין מה אתה עושה. לך כן? תראה כן? מה אתה קונה. לא כאילו לא אומר לך שחתול בשק וכל הקלישאות האלה, אבל לך תראה מה אתה קונה. אני יכול, אני יכול לספר לכם שבתחילת דרכי בשיפור הפיננסי שלי, בשיפור הכלכלי, אני בהתחלה אמרתי לעצמי, רגע, אני ארשם לקורס בשוק ההון. רציתי, לא, לא, לא ידעתי מאיפה להתחיל, אמרתי אני ארשם לשוק, ב, לא. לקורס בשוק ההון. התקשרתי לאיזו מכללה, נרשמתי. כבר בצהריים התקשרתי אליהם להגיד להם, רגע, אני מבטל, סליחה, למה? כי אני, אני הבנתי רגע שאני רוצה רוצה להבין מה אני רוצה ללמוד בכלל. אני רוצה רגע, מה, מה אני רוצה לחזק. אמרתי, טוב, אני עוצר את זה, אני מתחיל לקרוא רגע, מתחיל לקרוא רגע רוברט קווסקי איי-קיו פיננסי, מתחיל לרכוש את הידע הפיננסי ולהבין תוך כדי התהליך מה אני רוצה ללמוד, מה אני רוצה לחזק, ולאט לאט במדרגות וצעדים קטנים כמו שאמרנו, Uh, התחלתי לעשות השקעות קטנות. Uh, מדהים. כן, זה זה, ה... זה... אם זה, ב... זה בשוק ההון, אם זה בביטקוין. אבל לקחת צעדים, זה, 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 זה השורה כן, התחתונה. כן, כן, הקמת אבל... ועשית דברים. כ... הקמתי ועשיתי זה. צעד ראשון. צעד ראשון בלוין. עכשיו, עכשיו נכנסתי קצת לביטקוין, אבל נכנסתי מתוך ידע, מתוך, מתוך זה שלמדתי, למה אני רוצה להיכנס לזה ו ו ומה זה יכול לתת לי. אחרי ש... <laughs> <laughs> זה מצחיק כי לפני איזה חודשיים הייתי בסדנה עוד אחת שוב אני כל הזמן הולך לכאלה הולכים למפגשים הייתי בסוף שבוע עם חבר שלי שהתחיל להעביר סדנאות הוא מעביר אצל טוני רובינס בכנסים שלו הוא מעביר יש להם ביזנס מסטרי ופייננשל ווי כזה. והוא מרצה שם הוא חבר שלי דייוויל לייטר קוראים לו הוא הקים חברת. Uh, Hoh שזה בעצם uh, כמו uh, בארצות הברית מאוד נהוג שיש לך כמו כמו ועד בית פה כזה. מעין ארגון שמנהל לך את הקומפלקס, את הבניין או וואטאבר, uh, אתה משלם להם כסף, בתמורה לזה הם שומרים על הניקיון של הבניין, יש לך אמנטיז, בריכה, מכון כושר, משפצים, משפרים. חברת לא ניהול זה נקרא פה. חברת ניהול, כן, סורי. אז הוא הקים חברה כזאת שמנהלת בניינים, ואחרי 15 שנה, משהו כזה, באה חברת, אחת מחברות הניהול הגדולות בארצות הברית, קנו אותו. והוא בעלים יחידי, הקים את הדבר הזה מאפס, אז הוא מכר את זה בכמה מאות מיליונים. ו... והייתי בסוף שבוע אצלו והוא, אתה יודע, אני מנסה להיכנס כזה למנטורינג, להתחיל ללמד יותר, כי, כי... אין לו מה לעשות, ערווק בן 50 ומשהו, הולל כזה, ו... <laughs> והוא מחפש מה לעשות עם הזמן שלו בגדול. אז הוא התחיל ל... ללמד נדלן. והדבר השנוא עליו בעולם זה ביטקוין. <laughs> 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 הוא שונא חוסר ודאות. הוא אומר, אני יודע נדלן, אני רוצה ללכת, לשים את היד שלי על הבניין, לגעת בו, וזהו, זה שלי, ואני יודע, אוקיי, קניתי בזול, אני רואה פה... אני רואה פה תנועה, אני יודע שהדברים ילכו ויעלו, והוא צדק, הדברים שהוא קנה לעצמו, הוא עשה אקזיטים מטורפים איתם. הוא קנה בברוקלין, בוויליאמסבורג, שזה שכונה שהיא היום יותר יקרה ממנהטן, והוא קנה בניינים של ארבע קומות כזה, של שמונה דירות, עשר דירות, עם פרונד uh, סטור, חנות בכניסה, ב-170 אלף דולר. לפני 20 שנה, עכשיו הוא מכר בניין, <laughs> עכשיו הוא מכר את אחד הבניינים שלו ב-3.7 מיליון, משהו שהוא קנה أو... ב-170 אלף דולר. אז זה גם ללמדנו, נדל"ן, אם אתה קונה אותו במקומות שהם פריים, כן? תמיד אומרים בנדל"ן לוקיישן, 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 זה לא קלישה, mm -hmm. צריך לקנות במקומות שיש להם uh, פוטנציאל צמיחה, במקומות שאתה יודע... אתה יודע, איפה שהאומנים הולכים, איפה שצעירים הולכים, בורחים לך לשם, כי וואלה, זה יותר זול, אתה יודע שתגיע לשם הבנייה. ואם יש לך אורך רוח, ואתה קונה נדלן, מתוך מחשבה שאני אשב על הנכס הזה, ואת הכסף אני אעשה לאורך השנים, ולא משהו מיידי, אתה תהיה בסדר. אבל שוב, הדרך שלך לדעת אם זה uh, יעשה, uh, make sense או לא, איך אומרים, אם זה נכון, או יעשה שכל או לא, זה לשלם על השכלה, או למצוא מישהו שילמד אותך. זה, באמת, אם משהו מהשיחה הזאת, אני חושב שזה זה חזר על עצמו הרבה פעמים בשיחה, אבל באמת זה נכון. זה פשוט להרחיב את, ה, את, ה, את מעגל ההשכלה שלך. בין אם בתשלום, או בין אם אנשים שפשוט מבינים עניין, שמוכנים לתרום מזמנם. לגמרי, ואם אתה לא מבין באיזשהו תחום, אתה יכול לשלם כסף לאנשים שכן מבינים בזה, שילבו אותך בתהליך, ואתה גם תלמד מזה על הדרך, וגם תרגיש בטוח במה שאתה עושה. בדיוק. אז ניף, תודה על הפנינים והזהב שנתת לנו פה, ועל הידע הכל כך חשוב, ואני כל כך שמח שבאת. ואני רוצה להודות גם לניב ומיטל מאולפני נוב, שאירחו אותנו כאן בפודקאסט הזה, ועוד יהיה לזה המשך, ואני מחכה גם לאורחים הבאים. ולפרקים ול הבאים, הפרטים שלך נביאו יהיו uh, למטה כאן בלינקים um, ונמשיך להיות בקשר. אני אשמח, תודה רבה על האירוע. תודה. כן, תודה ותודה באמת לניב מיטל, איזה אולפן מדהים שיש פה, אני לא יודע אם אתה בעריכה אתה תראה קצת מסביב איפה אנחנו נמצאים, אוקיי, אבל זה כן נראה לי חשוב משלו, מאוד כן. הסיפור הזה, שאנשים יבינו לאן נכנסנו לחללית של ניב. אה, זה, זה היה הפודקאסט הראשון שלי, אה, <laughs> <עבר. laughs>